יושב על הכיסא, נכון? אתם יודעים שגם בטבע, אצל בעלי חיים, יש מלך החיות. ומישהו יודע איך קוראים למלך החיות? סספוני הוא מלך החיות? לא, הוא דווקא לא מלך החיות. מי יודע מי הוא מלך החיות? ואתם ככה אוהבים סוסים? יונתן, מי הוא מלך החיות? מי זה? זה שהוא יודע לשאול. כמובן, האריה הוא מלך החיות. כל הכבוד. עכשיו יונתן, נכון. עכשיו יונתן יהפוך למלך החיות. אני אאסוף כאן לקרוא אלינו. נאסוף? תראו מה נעשה. נעשה עכשיו הצגה קטנה. כל הכבוד, איזה מקסימים אתם. תודה. אתם יודעים שמלך החיות הוא האריה, נכון? בואו נשים לך רעמה של האריה. תהפוך עכשיו לאריה. וואי, איזה אריה חמוד אתה. תראה לכל הילדים איך האריה הזה שואג וחושק. שנייה. וואו, רגע. וואי, תראו את האריה. איזו רעמה. תראה לנו איזו שאגה. שאג חזק. וואו, איזה טוב. היום